בשנים האחרונות חלה עלייה משמעותית בתוחלת החיים של האוכלוסייה בעולם, כאשר בקרב אנשים תסמונת דאון, עלייה זו משמעותית במיוחד, מתוחלת חיים ממוצעת של 9 שנים לפני 100 שנה ל-60 שנה בימינו. אדם עם תסמונת דאון שזוכה להזדקן הוא מצב חדש יחסית, הוא מביא להתמודדויות חדשות במישור הרפואי, חברתי, כלכלי ותרבותי. תהליך ההזדקנות מופיע אצלם בגיל צעיר יחסית ועלול להיות מלווה במגוון בעיות רפואיות, נפשיות וקוגניטיביות. במחקר הנוכחי שאלנו כיצד אנשים מבוגרים עם תסמונת דאון תופסים את תהליך ההזדקנות על השפעותיו ומשמעותו. למעשה נוצר מצב מיוחד שבו הם עוברים תהליך הזדקנות במקביל להוריהם, המתמודדים בעצמם עם הזדקנותם. המחקר בוצע בשיטה איכותנית, כלומר איסוף מידע ונתונים באמצעות ראיונות פתוחים שנערכו בהסכמה מדעת של המרואיינים ובאישור ועדת האתיקה. בראיונות עלו 8 נושאים מרכזיים, יחסים עם המשפחה, חיי חברה, זוגיות, חיים עצמאיים, איכות חיים, תעסוקה ופנאי, אורח חיים, תפיסת ההזדקנות ודאגה לעתיד. למרואיינים עם תסמונת דאון היה קושי ניכר לדבר על נושא ההזדקנות שלהם ושל הוריהם ושל ההזדקנות בכלל. עד כדי הכחשה או הימנעות. מהמחקר עולה כי אנשים עם תסמונת דאון זקוקים להכנה לקראת הגיל השלישי, ובכלל זה תוכניות התערבות שיתחשבו ביכולת ההבנה והתפיסה שלהם, ושיקבלו טיפול מתאים ויזכו להזדקן בכבוד. גם ההורים זקוקים לתמיכה לקראת ההזדקנות של צאצאיהם. הם צריכים כתובת שיוכלו לפנות אליה לגבי השינויים שעוברים על ילדיהם, ולסיוע בהיערכות המשפחתית בשעה שגם הם בעצמם מזדקנים.